המרצה האחרון במושב הזה, אחרון חביב, ידבר אלינו מגפסה, אם אינני טועה, בתוניסיה. שמו דוד ישוע מועתי, והוא תלמיד מוסמך באוניברסיטה העברית, שכותב עבודת גמר בהנחייתי באוניברסיטה לקבלת תואר מוסמך מחקרי, והוא מתמחה בלשון הערבית היהודית בדיאלקט הערבי התוניסאי היהודי. דוד מנהל את בית הספר לנוער בסיכון בעיר טבריה, ברנקו וייס, ושמח על כל הזדמנות הנקראת בדרכו להפיץ את התרבות היהודית התוניסאית לכל. דוד שואף לחקור את השירה הערבית-יהודית מתוניס בתקופה הקולוניאליסטית, ועל כן את כל העבודות שכתב במהלך לימודיו לתואר הקדיש לחקר נושא זה. בהרצאתו היום הוא יציג את פירות אחת מעבודותיו אלו. נושא ההרצאה, חמוס ג'אנה, שירים בערבית יהודית שנכתבו בתוניסיה בעקבות הכיבוש הגרמני ומלחמת העולם השנייה. דוד, בבקשה. בסדר. אוקיי, זכר הצהריים טובים לכולם. בהרצאתי זו אני מבקש להציג את שירי חמוס ג'אנה, שירים שנתחברו בערבית יהודית בתוניסיה בזמן הכיבוש הגרמני ובתום המלחמה בצפון אפריקה. אני מודה למארגני הטקס על שאפשרו לי להעביר הרצאה זו גם מרחוק. אני היום נמצא ביום הרביעי של מסע שורשים בתוניסיה, וגם אני מבכה את מותם של שני הצעירים שנרצחו, ומשתתף בצער המשפחות והקהילה היהודית בג'רבה. יהי זכרם ברוך. בזמן שמוקצה לי, אנסה לתאר בקצרה את הרקע לכתיבת השירים, להציג את קורפוס השירים, את הנושאים המרכזיים שעלו בעקבות ניתוח השירים, ולהביא מספר דוגמאות וציטטות שבאמצעותם אדגים כל נושא. היהודים בתוניסיה נחשפו אל תנועת ההשכלה היהודית באירופה, וגם אצלם גבר הרצון להשכיל ולהרחיב את הדעת. ההשכלה גרמה לתמורות חברתיות וכלכליות, בזכות ההשכלה קמו בתוניסיה חוגי משכילים יהודים שהיו בקשר עם משכילים אירופאים, יהודים ונוצרים. גם הקולוניאליזם הצרפתי הנגיש הנגיש ליהודים את ההשכלה המערבית ואת המודרניזציה של אותה תקופה. הביטוי הראשון לכניסת המודרניזציה בתוניסיה ולהגעת רוח ההשכלה היה הקמת בתי דפוס. בתי הדפוס בתוניס הדפיסו בתחילה בעיקר טקסטים ליטורגיים לשימוש בתפילות בבתי הכנסת וספרי פירוש וביאור לתורה. בהמשך נתפסו גם ספרים בשפות שונות לרבות עברית, שכללו אגדות ומעשיות, וכן ספרים להרחבת הדעת. כמו כן הודפסו יצירות קלאסיות וספרים בזיקה ליהדות ולציונות, שתורגמו לערבית יהודית משפות אירופאיות ומעברית. כל זה לצד פעילות אינטנסיבית ביותר בבתי דפוס אלה בתחום העיתונות. בתוניס הודפס מספר העיתונים היהודים הרב ביותר מכל ארצות האסלאם. השירה היא אחת מהסוגות הכלולות בספרות הערבית היהודית. מקובל לחלק את השירה היהודית לשירת קודש ולשירת חול. ההבחנה בין שירת קודש לחול נקבעה על פי יהודה ולשונה. שירה שיהודה הוא התפילה בבית הכנסת, היהוד הליטורגי, הוגדרה כשירת קודש, ושאינה כזאת הרי שירת חול. שירת הקודש שימשה גם מחוץ לבית הכנסת, באירועים חברתיים דתיים, שירים לעלייה לקברות צדיקים, ואפילו שירים למחזור החיים. אולם אווירת שירים אלה היא אווירה דתית חסודה, והיא כוללת בין היתר את המוטיב הלאומי של גלות וגאולה. שירת חול לעומת שירת הקודש עוסקת בכל יתר הנושאים שבהם לא עוסקת שירת הקודש. ראשיתה של שירת החול בצפון אפריקה היא בשירה עממית מקומית שהועברה בעל פה בקרב האוכלוסייה המוסלמית והיהודית כאחד. לכן על פי רוב, זהה שירת החול של יהודי תוניסיה לשירה המוסלמים. בהמשך ההרצאה נראה כי המנגינות המוסלמיות שימשו פעמים רבות כמצע שעליו חיברו היהודים מילים חדשות שנכנסו לקטגוריית השירה הערבית היהודית והגדירו את ארניית שירים. ארניית, אם כך, היא סוגה ספרותית של שירת חול
שמקורה על פי רוב אינו יהודי, המצטרפת לקינה ולמלזומה שמקורן יהודי. חמוס ז'אנה, אם כך, הוא שמם של מספר שירים שנכתבו בתוניס בתום מלחמת העולם השנייה, בתום מלחמת העולם השנייה, והפכו מוכרים להמון היהודי הרחב בשל הנושא שבו עסקו, והמלודיה הכלילה והמוכרת שעליה חוברו המילים. לכן, שם זה הוא גם שם של תצוגה ספרותית לשאר היצירות השיריות שנכתבו באותו נושא ונתפסו במוקדם ובמאוחר בתוניס או בירושלים. השירים ארנייט שעליהם ארחיב את דבריי בהמשך ההרצאה, הם חלק מיצירות ספרותיות רבות וחיבורים עממיים שנכתבו בידי יהודים בצפון אפריקה, שסבלו קשות תחת המשטר הפרו-נאצי, ועליהם כתב גם אפרים חזן ורחל חיטין משיח, בספרם מי כמוך פיוטים על נס והצלה מקומיים בקהילות צפון אפריקה 2012. קהילות אלה הבינו ממה ניצלו, וביטאו תחושות אלה של יגון ושל שמחה, ואת הרצון לשמר את הזיכרון מאותם ימים קשים בכלים ספרותיים שונים. המאפיין המובהק של חיבורים אלה הוא עיצוב תיאור היסטוריוגרפי של המאורעות, כפי שהכירו אותם מחבריהם, בדומה לסוגות דתיות ועממיות. על פי רוב, סוגות המעוגנות במסורת התפילה או טקסטים אחרים הנקראים במעגל השנה, כמו הגדה של פסח או מגילת אסתר. בתמונה תוכלו לראות דוגמאות ליצירות אלה שחוברו במרוקו. אחת מהן תורגמה ונותחה בהיבטים שונים בידי פרופסור אבישי בר אשר מהאוניברסיטה העברית, בכתב העת פעמים בחוברת מספר 114-115-2008. גם מספר קינות שחוברו בתוניסיה סיפרו את סיפור הכיבוש הגרמני במדינה ואת החוויות הקשות שחוו היהודים. אברהם עטל, זיכרונו לברכה, במאמרו גרמניה הנאצית בשירה העממית של יהודי תוניסיה, שפורסם במהדורה מיוחדת של כתב העת פעמים בנושא ב-1986, מפרט על ארבע קינות שנתפסו בתוניסיה. שתיים מתוכן תורגמו בידי דוקטור מיכל שרף, זכרה לברכה, שגם הדירה שניים מתוך חמשת השירים שאותם נזכיר מיד. אחת מהקינות הללו קיבלה חיים מחדש באמצעות לחן שכתב למילות הקינה היוצר, המלחין והזמר יוני רואה, שאותו תפגשו על הבמה ולמנגינתו נקשיב במושב האחרון של יום העיון. פרופסור יוסף טובי ודוקטור ציוויה טובי בספרם על הספרות הערבית היהודית בתוניסיה 1850-1950, יצא בשנת 2000, מקדישים פרק שלם לסוגת ארנייט. ובין מספר השירים המועדרים בספר מופיע שיר שגם הוא יכלל בין השירים שעליהם אדבר בהמשך דבריי. בהרצאתי זו אתמקד בחמישה שירים. את שני השירים הראשונים איתרתי בספרייה של מכון אברמן לחקר הספרות, את השיר השלישי והרביעי דליתי מתוך ספרה של מיכל שרף, שאת תמונתו הצגתי בשקף הקודם, מגילת היטלר בצפון אפריקה, ואת השיר החמישי איתרתי בספרם של בני הזוג טובי. השיר הראשון והשני הם שירים שהכתיבו את כותרת תת הסוגה, והם קרואים חמוס ז'אנה. אותם תרגמתי בעצמי. התרגומים של יתר השירים הם של המאדירים דוקטור מיכל שרף, פרופסור יוסף טובי ודוקטור ציוויה טובי. אציין כי בספר מגילת היטלר בצפון אפריקה, שכתבה מיכל שרף, היא מדווחת על כתב יד דמרי, הכולל עוד 9 יצירות נוספות שנכתבו על אותה תקופה בהיסטוריה, אך טרם זכו להאדרה, לתרגום ולניתוח. אני מקווה שבעתיד נוכל לחקור גם אותם. במבט על רשימת השירים שבטבלה שלפניכם, ניתן לראות כי מקור היצירה של השירים משקף את הפריסה הדמוגרפית של יהודי טוניסיה. 3 השירים הראשונים נכתבו בבירה טוניס, הרביעי בעיר מוקנין הסמוכה לעיר סוסה, והחמישי בעיר הדרומית גפסה. חשוב לציין כי לפי מיכל שרף, השיר השלישי נכתב בידי אלוש טרבלסי, תלמידו של המשורר אשר מזרחי, שהיה רק בן 12 שנים, וכי השיר הרביעי נכתב בידי משוררת אישה בשם מייסה חניה, שמפרטת בסוף השיר כיצד עמלה קשה במשך 3 שבועות תמימים על מלאכת הכתיבה.
וכיצד היא בעצמה דאגה להביא את היצירה לדפוס בבית הדפוס המוכר של מחלוף נג'אר בסוסה. אישה משוררת זה עניין ייחודי ולא שכיח בספרות הערבית היהודית הכתובה. על פי רוב, מי שמשך בקולמוס הכתיבה בערבית יהודית הייתה שכבת גברים משכילים. אך בל נשכח כי שירת הנשים בעל פה ומסירתה מהם לבת שימרה מסורת בת מאות שנים שזכתה בוודאי לעבור את מחבש הדפוס. וכי פרופסור יוסף שטרית מזכיר במאמרו בפעמים 4, 1980, גם את פרחה בת יוסף, משוררת ממרוקו, שכתבה שיר בקשה בכתב יד במאה ה-18. עוד ניתן להבחין ברשימת השירים, כי מילות השיר של ארבעת השירים הראשונים נכתבו על בסיס מנגינה של שירי חול מוסלמים מוכרים, ושהשיר החמישי נתפס כחלק מקונטרס המלווה ספר פרשנות דתית, שהובא לדפוס בידי מחברו כ-30 שנה אחרי כתיבתו בירושלים. לפני שנמשיך בשירים ונעמיק בשירים ונבין את המסרים העולים בהם, אתייחס למשמעות שם הכותרת חמוס ז'אנה. ראשית, פירוש המילים חמוס ז'אנה הוא חמוס הגיע אלינו. חמוס הוא שם פרטי אופייני בקרב יהודי טוניסיה, והיהודים העניקו אותו ככינוי לחיילי בנות הברית כסגולה לשמירה מעין הרע. מקור השם חמוס בחמסה, ידה של פטימה שמוכרת לנו כקמיה שמגן מפני עין הרע. חמוס אם כן בשירתנו הוא כינוי סודי שהעניקו היהודים לחיילי בנות הברית כדי שהמוסלמים לא יבינו מי נושא השיחה וכדי להגן עליהם מפני עין הרע. אי לכך, שירי חמוס ז'אנה תהיה קבוצת השירים שנכתבו בערבית יהודית בתוניסיה ועוסקים בתיאור מצב הקהילה היהודית בעת הכיבוש הגרמני ובמלחמת העולם השנייה. על מנת לנתח את התכנים שעלו בשירים באופן מדעי, השתמשתי בשיטת תיאוריה המעוגנת בשדה של ברני גלזר ואנסלם שטראוס 1965, המוכרת לכולם במדעי החברה. סימנתי את העוגנים שחזרו על עצמם בשירים, קיבצתי מספר קודים לכדי מושגים, ומכל מספר מושגים בניתי קטגוריות המהוות את הנושאים המרכזיים בשירים שאותם אציג להלן. תיאור מצב היהודים בזמן הכיבוש הגרמני, תפקודה של ההנהגה היהודית באותה תקופה, הגזרות על היהודים, יחס האוכלוסייה המוסלמית המקומית לכובשים וליהודים, תיאור מצב היהודים בסוף הכיבוש הגרמני ושחרור טוניסיה. כדי לנצל את זמן ההרצאה ביעילות ולחדש בעבודתי בנושאים שטרם נחקרו ופרסמו, בחרתי להימנע מלעסוק בתיאור עובדות ונתונים שמוכרים לכולם מן הספרות ומן המחקר. אבהיר את דבריי. בשירים מופיע מידע על למעלה מ-20 מקומות שבהם התקיימו אירועים שונים בזמן הכיבוש הגרמני ובמלחמת העולם בתוניסיה. מחנות עבודה, הפצצות ופעולות צבאיות. בקלות רבה איתרתי על מפת תוניסיה של היום 13 מקומות יישוב שבהם התחוללו אירועים שונים. אולם נתונים אלה הם מסוג המידע שהמחקר מכיר קצת יותר בהקשר הזה, ולכן בהרצאתי אבליט אך ורק את ההיבט החווייתי, את המחשבות ואת ביטויי הרגש העולה מתוך השירים. פלישת הגרמנים לערים השונות בתוניסיה מתוארת כאירוע שתופס את היהודים לא מוכנים, אירוע שמעורר בהם לחץ וחרדה. ואצטט, מיום שנכנסו הגרמנים לסוסה, כל האנשים קיבלו דיכאון, חרדים מהתנכלות כלשהי ומרשעת הנאצים. אביא גם קטע בערבית, נהר אל שבת חדינה פג'עת, תונס את מלאט בעסקר אל אלמניה. תרגום, ביום שבת נתקפנו בבעלות, תוניס נתמלאה בצבא גרמניה. שדנה אל רף, וקפונה ספף ספף, ודרו בין אל עסקר ושף, יא רבי כיף יסיר דלחין. יא רבי כיף אל עסקר חדאוני בל שייף, וזאדו כלולי יא ג'ויף, טבא ורענה פילחין.
התרגום, תפס אותנו במערב, והם עידונו שורות שורות, עקפונו בחיילים ובמפקד, אוי אלי, מה יקרה עכשיו? אוי אלי, כיצד זה לקחוני החיילים בכוח? הוסיפו ואמרו לי, אוי יהודי, בוא אחורינו מיד. המשוררים מתארים קהילה מצויה בפחד. פחד מקולות ההפצצות, קולות המטוסים והנזק האדיר שהן מביאות. פחד שנובע מחוסר ודאות בטלטלה שעוברים היהודים, מחשש מן הלא נודע, פחד מן המוות. זדו אזון על מטו, ודמעה מן עיני תתקטר. והתרגמין בן זר, ארבו בר שחטר, מן לבומבט כפשתה עפתין, מן לבומבט עק לתחבל, מערב שכיפש נעמל, יעשר עליה רסרת אל כמל, וידיע מן אלבל המז'רוחין. תרגום, הוסיפו לקחת אותנו למטר, שזו עיר, ודמעותיי מעיניי זולגות. מביזרת נמלטו אנשים רבים מפני הפצצות שהומטרו כגשם. מן הפצצות דעתי נתבלבלה, ולא ידעתי מה לעשות. כבדה עליי צרת הכינים, וידיי מעבודת העת פצועות. הרעב היה קושי פיזי ומנטלי על היהודים, וזאת בעקבות מדיניות ההקצבה וחלוקת תלושי המזון, לצד ריקון כל המחסנים והאסמים לטובת הגרמנים, והתנהלות של שוק שחור. בגללם נוצרו תלושים, ואפת כמעט אזלה, כמה מסעיות העמיסו והשאירו אותנו רעבים, השאירו אותנו נאבקים בשוק שחור. כיצד תעשה הוי אהב הילדים, גם אם תעבוד לילה ויום, תמיד בניך יהיו מחוסרים. האוכל לא הספיק לנו, הרעב הבהילנו, פצצות מופלות ואנשים מתים. היהודים חוו השפלה גדולה כתוצאה מעבודות בזויות שבהן היו צריכים לעבוד, לנקות, לרבות ניקוי וטיטוי כבישים, עבודה בבית מטבחיים ובעיקר פריצת דרכים וסלילת כבישים. נוסף על כך, בשירים ניתן ללמוד על יחס משפיל מצד הגרמנים אל היהודים, ואף על אלימות פיזית ואיומים ברצח. העבידונו שבועיים תמימים, ואנחנו בשיא ההשפלה, ומוסיפים לקלל את דתנו ומעליבים אותנו בזלזוי. פי על היהודים ועל ביזיוננו, בבית מטבחיים, ניצבים שורות שירות, הגיעו לתת לנו סתירות. גם ועד הקהילה, שהוקם במיוחד לדרישת הגרמנים, זכה להשפלה והוכרח להתעסק בגיוס עובדים ושליחתם לעבודות כפייה, באיסוף כספים לתשלום עבור כלכלת העובדים ולתשלום משכורת, משכורתם של החיילים. המנהיגות הרבנית ופרנסי הקהילה התקשו מאוד לעמוד בתשלום כל הכנסות שהטילו הגרמנים עליהם ומילוי פקודות אחרות שדרשו מהם. פגיעה זו במנהיגות, נוסף על הפגיעה בבני הקהילה, גרמה להשפלה נוראית של היהודים ולדיכוי הרוח של בני הקהילה. אוי לסוסה, איך נהרסה, היהודים עובדים בשבת, רבנים וראשי קהילות בוכים ודמעותיהם זורמות, כל יום מתעוררת מאומה עם ראשי הקהילה, כבשו את מנהיגנו אצלם כבני ערובה. על פרנסי הקהילה הוטלו כנסות כספיים לכיסוי הוצאות הגרמנים. האחריות זו לא מנעה מהם את חוויות ההשפלה וההפחדה. הגרמנים חשבו והוסיפו, והטילו כנסות על התושבים, תבעו כספים ללא הגבלה, ונכנסו ללחץ כל העשירים. נכנסנו לצרה גדולה ולא מצאנו שום עיצה. נאספו הכספים בדאגה רבה, חוששים מאיזה אסון כבד. גם העשירים נעצרו, וכאשר נכחו ציוו עליהם, שימרו על חיילינו, אם ימות אחד נקטול מכם 50, נתחיל בכם ונשלח אליכם את הצבא, ייכנסו לבתים ויענו אתכם, יבהילו אתכם ואתם ישנים. הגזרות על היהודים היא הקטגוריה העשירה ביותר בפרטים ובדוגמאות בשירים. קטגוריה זו מתרכזת במספר קודים. עבודות כפייה, כנסות וכופר נפש, ביזת רכוש, החרמת רכוש.
המחבר מתאר את התייחסות הגרמנים אל העובדים במחנה כאל אסירים. המשורר סובל מהעבודה הפיזית הקשה ומהרעה והכינים, ובעיקר מההשפלה כתוצאה מהעבודה בשבת, מהכללות ומהזלזול. מעבידים את היהודים בכל מקום, בכל יום מבוקר ועד ערב. היהודים עובדים בשבת. ביזת רכוש התקיימה על פי השירים פעמים רבות תחת עיניהם הפקוחות של בעלי הבית. בשירים מפרטים המשוררים את פרטי הביזה ואת תחושת ההפקרות. לדוגמה, לא הותירו לא חתול ולא כלב, אפילו הפחם והעצים נשאום באמתחת ובסק. איזו חרפאי, לא די להם במה שבזזו מן הבתים, אף ירדו לבארות וחיפשו בתוכם במנורות נפט. בזזו בפרהסיה, השלימו בתריסים ובדלתות, ניסה עינינו אליך הרחמן, תוציא צדקתנו במהרה. ועוד ציטוט, רכושנו נמכר, העיניים רואות והלב דואב. החרמת רכוש התבטאה בהחרמת נכסי דלא ניידי, נישול היהודים מבתיהם והפיכתם למחוסרי בית, ואף בהחרמת מכשירי רדיו ואופניים. שני מוצרים אלה מוזכרים במספר הפעמים הגדול ביותר בשירים מבין המוצרים המוחרמים. לאחרים גזלו את דירותיהם, והם נשארו מושלכים ברחובות, ישנים על הארץ גדולים וקטנים, וחפציהם ברחוב מושלכים. חפציהם נשדדו, מכל עיר באו בוכיים, ברחו בגפם בריצה, אוי אלי, הם מעוררים רחמים המסכנים. לקחו מאיתנו את מקלטי הרדיו, אך הגרמנים בעלי הלב העוין, לקחו את מכשירי הרדיו, והאופניים בכמות ללא מספר, נמסרים להם ביד קלה. וכאשר קרבה ישועה ובא, הגרמנים דרשו את המזוודות ומבקשים טבעות וזהב. למרות שפירת הטלאי הצהוב היא עובדה ולא חוויה, והיא מופיעה רק פעם אחת בכל חמשת השירים, בחרתי להביא ציטוט זה כתיקון היסטורי אישי שלי, לכך שלא האמנתי לסיפורים של הסבתות שלי, שגם בתוניסיה הוטלה גזרה זו, ושהיהודים הוכרחו לענוד טלאי צהוב על בגדיהם. חייבים לענוד כוכב צהוב, והממרה עונשו גדול. העדת האוכלוסייה המקומית המוסלמית את הגרמנים ניכרת במבטו של המשורר על קבלת הפנים שעורכים המוסלמים לגרמנים, השמחה שמקיפה אותם ומערכת היחסים שנרקמת ביניהם. נכנסנו לבתים והגרמנים נכנסו מדרך תחנת הרכבת, והגויים בעקבותיהם בלא מספר וצועקים תחי גרמניה בקול מפחיד, תחי גרמניה, נכנסו 20 איש במניין, והגויים הרכיבוהם על הסוסים, מחפקים ומנשקים את כסדותיהם. בליל שלישי נכנסו כל המכוניות והטנקים, והגויים בשמחה גדולה אמרו, יבורך הלילה הזה. נפלו הלבבות, וכל גרמני עם מוסלמי מרועה. יחס האוכלוסייה המוסלמית המקומית ליהודים היה מגוון. היו שהציעו והגישו עזרה, אך היו גם שלא. המשורר מספר על אכזבתו ואי הושטת עזרה מצד הקייד והשייח. אך לאחר מכן הוא מתאר אירועים שבהם היו גילויים של התנהגות אחרת. הוא מציין כי הקייד הוא זה ששיכן אותם בליל השבת בבית מלון כדי שיעבירו את השבת בבטחה. ואני מצטט, הכל נהנו מטובנו הרב, טובה לא ראינו מהשייח ומן הקייד, הם אשר שילחו בנו את הנמלים, אלה בעצם המלשינים. הקייד שלח פלוגה והוציאנו, ובמלון מוחמד רג'ב שם הניחונו, בליל שבת היקרה והנכבדה. מצב היהודים בסוף הכיבוש מתואר באמצעות תיאורי שמחה מצד היהודים, אנטגוניזם לסבל ולחוויות של הכיבוש, תיאורי השפע שפוגשים היהודים עם כניסת כוחות בנות הברית. הרצון להרים ראש שנית ולהמשיך לחיות תחת שלטון עצמאי וחזק של טוניסיה וצרפת. כמו כן מתגלים ביטויים כמו תפילה יהודית לגאולת עם ישראל ולהקמת מדינה יהודית.
אביא מספר ביטויים משמחת השחרור. ברלין הרוסה מירי הפצצות. הגרמנים נמלטים יחפים וערומים. כיצד זה לא ישתקר? וכיצד זה לא ישמח? את הגרמנים אינני אוהב, והם הלכו מאיתנו. היינו מבועלים, היינו רעבים, כעת אנו שבעים, נודה לאלוהינו. שמחנו במפלתם של הגרמנים. ישבתי בתוניס, מתענג בחברתו של חמוס, מדייג ומחמס, ואוכל בתיאבון. מן השירים עולה כי הכוחות המשחררים נכנסו כמו קלה, שלובתה במחיות כפיים ובדברי שבח לבורא עולם. ואני מצטט, וכל היהודים קיבלו הום במחיות כפיים, ובשמחה עודנו לאלוהי אמת, השומר תמיד את האומה המושפלת. בנות הברית נכנסו לערים, משחררות את טוניסיה ומרעיפות מן השפע. וכמה ציטוטים, מסטיק וסוכריות בכל רחוב שופעים, שוקולד וסוכר ותה בכמויות, שפע רב סוכריות, סיגריות בלא מניין, מעל המסעית סיגריות נופלות, האל ישפיע עליהם טובה וברכה. הביא את הקמח וחילקו בינינו, שוקולד טעים וסוכריות נתן לנו, החליף כסף והבנקים נתמלאו סבון וסוכר וחלב טרי, מסטיק וסיגריות אמריקאיות. חמוס לידינו, נכנס עם טנקים בליל שבת, והמסעיות עמוסות כל טוב. בא אלינו ושמחנו, ומן הגרמנים נחנו, כבש שחטנו, ובוכה לצידנו. נכנס כמו קלה בדגל מונף. היהודים נושאים תפילה לחיזוק טוניסיה, צרפת ובנות הברית. אלוקים, חזק ממשלתנו, טוניס וצרפת מהרה. אתה, אלוקים, תגן על ארצנו, ותגביע את צרפת על אויבנו, ותרים את דגול עטר את ראשנו, אשר השיבנו לחיי חופש. ואני אצטט עוד בית מאחד מהשירים, אני אצטט בערבית ואני אביא את התרגום. דגול אל רלי, אונסרו ירה בלעלי, חל אקלם פטל טלי, ותחל באסקר שג'אנה. פרנס התאיש, ותתחל פרחנה ללבריז, בנדירתה מה תרקיש, היא הווסחב הג'מלנה, רוזוולט דאו אל עין, ושורשיל אל חנין, דגול וסטלין, אנסורהום יא מולנה. והתרגום, דגול היקר שמרהו אל עליון, השאיר את דברי פטה מאחור, ונכנס בצבא אמיץ, תחי צרפת ותיכנס לפריז בשמחה. דגלה לא תרקין, אי ובנות בריתה כולן. רוזוולט, אור העין, וצ'רצ'יל החנון, דגול וסטלין, נצרם אלוהינו. בשירים מופיעים גם מספר תיאורים לתבוסת הכובשים מנקודת מבט היהודים. ואני מצטט, הגרמנים נבוכו וידיהם הרימו, אבל האיטלקים והגרמנים הוכו והושמדו באש יוקדת. בחשיכה ובדוחק הגרמנים נסו בליל חמישי. הטנק מתדרדר, היטלר מתבוסס, ראשו חפוי. המשוררים מכניסים אלמנטים מתוך שירת הקודש לשירי הכיבוש והמלחמה, ומביעים תפילה לגאולה ולהקמת בית יהודי. ולוואי ונשוב שמחים, ולוואי ונשוב בריאים, ונהיה מסובים סביב השולחן, נהיה מסובים סביב השולחן ויחדל העצב. בזמן הקרוב יבוא אלינו משיח ונעשה חגיגה, ונשוב לארצנו הנכבדה, לעיר ציון, יבוא אלינו המבשר ויראו עינינו, ויבנה המקדש והפריון, והמשיח בכתר ועטרת, בכתר זהב, וכל אומות ממנו יראו, ויהיה הדגל על החומה מתנוסס, ואז נשמחה ונגילה. השם ימשיך ויטיב לנו, ייתן לנו את פלסטין, מדינה יהודית. ואתה, רגע לפני הסיכום, נקשיב במשך כדקה לרחל בוקריס, ששרה מספר בתים מתוך השיר חמוס ז'אנה, בגרסה שהיא מכירה. אני מודה מכאן לרחל בוקריס ולאתר לשון הבית, המאפשר תיעוד ושימור אוצרות מורשת אלה.
עכשיו, חמו ג'נה ודג'ה, חמו ג'נה יא, חמו ג'נה וג'בל חיר וג'בח דנה, ג'נה חמוס ונחל בלה ולביוס, קל יהוד מי חדמוש, לדמר חדמה, חמו ג'נה ודג'ה, חמו ג'נה, יא רבי לעלי וחמוס לגלי, שד ליה لي يا رب العالي خموس الغالي يما خموس الغالي يما مشبت بحدانا خموجنا ودج خموجنا يا خموجنا وجاب الخير وجاب حدانا شاد الليالي يا رب العالي خموس الغالي يما خموس الغالي يما مشبت בחדנך. רגע, רגע, לא סיכמתי. לסיכום. לסיכום, בתוניסיה נכתבה ספרות ערבית יהודית ענפה שאחת מסוגותיה היא ארניית, שירי הזמר. בזמן הכיבוש הגרמני בתוניסיה נכתבו יצירות רבות המהוות עדות היסטוריוגרפית של המאורעות, והן כוללות מידע רב של עובדות המוכרות לנו במחקר. אך בהרצאתי זו רציתי להתייחס דווקא לחוויות, לתחושות ולמחשבות שביטאו המשורים באמצעות השירים שאליהם התייחס פחות המחקר עד כה. הוצגו בפניכם 5 שירים שנכתבו בערים שונות בתוניסיה, המבטאים ביטויים דומים ויוצרים חוויה קולקטיבית. שירים אלה מהווים תצוגה של השירה הערבית היהודית התוניסאית, שירי חמוס ג'נה. תודות למארגני הכינוס, ותודה לכם על ההקשבה.